הדבר הכי טוב שיצא לי מהבידוד זה שלמדתי לבשל. אני יודע להכין מלא דברים. פסטה, יודע. עוף, יודע. אורז, יודע. אפילו ירקות שורש מעודים ברוטב אסייתי, אני יודע. אבל יודעים מה אני לא יודע? את התשובה לשאלה, למה אני יודע? זאת אומרת, איך זה שאני יודע לבשל, אבל כלב, עורב או ג'ירפה לא יודעים? למזלי, אני יודע מי כן יודע את התשובה? החברים ממכון דוידסון. ובדיוק בגלל זה התקשרתי ושאלתי אותם. הלו, הלו. הלו! אז מה מתברר? שיכול להיות שעניין הבישול קשור ל-relocation שעשינו במהלך האבולוציה. זאת אומרת, למעבר שעשו אבות אבותינו מהיער לשטחים הפתוחים. אני אסביר. קחו לדוגמה את הסוואנה. סוואנה היא מערכת אקולוגית שיש בה בעיקר עשבים ופחות עצי פרי. כשהאדם הקדמון עזב את היערות ונדד דרך הסוואנות, האוכל שאליו היה מורגל לא היה בסביבה. והוא נאלץ לשנות את התפריט מפירות למזונות קשים יותר כמו בשר, פקעות ושורשים עתירי פחמימות. הבישול של האוכל החדש והקשה הקל מאוד על מערכת העיכול, ועם הזמן אפילו שינה אותה. כמובן שהשינוי הזה נמשך אלפי שנות אבולוציה. וזה לא השינוי היחיד שנגרם בזכות התפריט החדש, גם מבנה הגוף שלנו השתנה. ריצ'רד רנגהם, שהוא לא אב קדום, אלא חוקר בן זמננו, חקר במשך עשרות שנים שימפנזים והעלה השערה מעניינת, שהבישול בחום שמגדיל את זמינות הפחמימות והחלבונים, הוא מה שאחראי לגדילת המוח שראינו עם התפתחות ההומו ארקטוס, שזה האב הקדמון של האדם המודרני. הוא גם טען שהבישול אחראי לעוד הבדלים בינינו לבין קופי האדם. כמו העובדה שהשיניים שלנו קטנות יותר משלהם. מעניין, אה? אז נראה שהתשובה לשאלה למה אנחנו מבשלים קשורה לנדידה של אבות אבותינו ולהתמודדות שלהם עם הסביבה החדשה שהובילה גם לגדילת המוח שלנו. אז בפעם הבאה שאתם אוכלים פיצה תוך כדי משחק בסמארטפון, תנו איזה לייק לאדם הקדמון, שאחרי הכל הביאנו עד הלום. <חש> עכשיו אתם יודעים.